ביום חמישי, 5 במרץ 2020, התקיים טקס הנחת אבן הפינה של המרכז לתרבות מונגשת מבית הספרייה המרכזית לעיוורים. באירוע החגיגי ציינו את תחילת העבודה על משכנה החדש של הספרייה, שיהווה זירה תרבותית דינמית ועשירה עבור ציבור העיוורים ובעלי לקויות הקריאה בישראל. הטקס נערך ברחוב משה דיין, פינת צבי נשרי, במתחם בו עתיד לקום המשכן שבנייתו תושלם בעוד כשנתיים. פתח את האירוע מנכ"ל הספרייה עמוס באר, שהודה לכל הגורמים השותפים להקמת המרכז. עוד נשאו דברים ראש עיריית תל אביב יפו מר רון חולדאי, מנכ"ל משרד העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים דוקטור אביגדור קפלן, מנהל הקרן לפיתוח שירותים לנכים מר שמואל ויינגלס, הרב ישראל מאיר לאו, יושב ראש הוועד המנהל של הספרייה צבי אנגל, מנכ"ל המרכז לעיוור נתי ביאליסטוק והמשורר וחתן פרס ישראל ארז ביטון. בתום הנאומים המכובדים חתמו על מגילת היסוד של המרכז, וזו הוטמנה אחר כבוד באתר הבנייה.